אני ברוריה אדיני, אני ראש החוג לניהול מצבי חירום ואסון בפקולטה לרפואה. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו למעשה, נתייחס לחלק מהאלמנטים שככה קצת נגעו בהם במצגות הקודמות, לאלמנט של מושג שלא הוא עלה עד עכשיו, למרות שזה buzzword, וזה החוסן, זה ה-resilience. וחוסן היום יש לו הרבה מאוד משמעויות, למרות שהוא בא, התחיל מעולם הפיזיקה, הוא היום חדר כשפה מאוד מאוד משמעותית, גם למדעי החברה, גם למדעי הרפואה, גם לכלכלה, גם בכלל בהתייחסות של יחסים בינלאומיים וכולי, אנחנו שומעים את זה הרבה מאוד. מה שאני רוצה זה להראות ממצאים של מחקרים שאנחנו עשינו לאורך הפנדמיה, ואיך יכולנו ללמוד מהקשר של סוגיית החוסן להרבה מאוד אלמנטים, אבל במיוחד ליעילות ולהצלחה של ההתמודדות הלאומית, ואפילו מעבר לזה, של ניהול הפנדמיה. אז כשאנחנו מסתכלים על מי הם בעלי העניין שמעורבים בניהול של הפנדמיה, אז כמובן שיש את הארגונים גם הלאומיים וגם הבינלאומיים, כמו ארגון הבריאות העולמי, יש את מערכות השלטון שהם אלה שמנהלים את הנושא הזה. כמובן שמערכת הבריאות הייתה דומיננטית בחלק ניכר, לפעמים אולי אפילו דומיננטית מדי, שמענו על הצד הכלכלי, שמענו על הצד המשפטי וכולי, אבל יש עוד בעל עניין מאוד משמעותי שכרגע הוא לא כאן, וזה הציבור. וההתמקדות בסוגיית החוסן היא חשובה דווקא בהתייחס לציבור, כי כל מה שאנחנו רוצים לעשות ביחס לניהול פנדמיה, בסופו של דבר נשען על שיתוף הפעולה ועל ההיענות החיובית או השלילית של הציבור לכל מה שאנחנו מצפים מבינו, בין אם זה לשמור על הישארות בבית בזמן סגר, בין אם זה לשמר את המרחק, את ה-social distancing, או לעטות מסכות וכדומה. אז קודם כל, רק כדי שתהיה לנו שפה משותפת, יש הרבה מאוד הגדרות לחוסן, אבל כולן בסופו של דבר מסתכלות על היכולת להתאושש, לחזור לתפקוד, ואפילו מה שנקרא bounce forward, להגיע לרמת תפקוד מעצימה יותר מאשר לפני המשבר. והחוסן אנחנו יכולים להסתכל עליו בהרבה מאוד רמות, גם ברמת הפרט, גם ברמת הקהילה, גם ברמת החברה בכלל, ברמת ארגון וכדומה. אז אני רוצה לשתף אתכם בכמה תובנות וכמה take home messages שאנחנו יכולנו ללמוד כתוצאה מהמחקרים. אז קודם כל, הדבר הראשון זה מי הם אותם גורמי תמיכה, על מי אנחנו נשענים כאשר יש איזשהו משבר. ואז הדבר הראשון שעשינו כבר במרץ, שעוד לא ידענו שאנחנו הולכים לקראת משהו מאוד מאוד ארוך ומתמשך, יזמנו איזשהו מחקר בקרב מדגם של האוכלוסייה במדינת ישראל על בסיס האינטרנט פאנל, ושאלנו אותם מה רמת המדחק, מה תחושת הסכנה, מה הם על סמך היבטים הגדים מאוד תקפים, מה רמת החוסן ברמה אישית, ברמה קהילתית וכולי, והייתה לנו יכולת להשוות את זה לנתונים מלפני תקופת הפנדמיה, מכיוון שאנחנו עשינו את המחקרים האלה כבר לפני מרץ 2020, מה שראינו בצורה מאוד ברורה, ומורן נגע בזה בצורה יפה, שרמת הדחק והרמה של תחושת סכנה כמובן עלתה באופן טבעי, אנחנו מדברים פה על מרץ 2020, החוסן האישי ירד, שוב, זה משהו שאנחנו יכולים לצפות והוא נראה מאוד לוגי, אבל החוסן הקהילתי עלה. עכשיו, זה לא מאוד מפתיע לכל מי שעוסק בתחומים של החוסן, מכיוון שאנחנו יודעים שכשיש איזשהו משבר, אנחנו מחפשים תמיכה. ממי אנחנו מחפשים את התמיכה? מאלה שקרובים אלינו. זה יכול להיות קהילה מקצועית, זאת יכולה להיות הקהילה הגיאוגרפית, המקום שאנחנו חיים וכו'. אבל מה קרה בפנדמיה לאורך הזמן? הרי אנחנו באנו ואמרנו, הקהילה, הסביבה, מהווה סכנה. ה-social distancing בנוי על כך שאנחנו לא נותנים לעצמנו
להיות במגע מאוד קרוב עם הקהילה. ואז אמרנו, ברגע שראינו שזה כבר מתמשך, החלטנו שאנחנו באמת הולכים לעשות איזשהו מחקר אורך, שהתבסס על ההסבר הזה שאנחנו נתנו, קודם כל שהבנו מדוע החוסן האישי יורד, ומדוע החוסן הקהילתי עולה, אבל רצינו לראות מה באמת קורה לאורך זמן. ואז יזמנו בחודש מאי 2020 מחקר אורך, התחלנו אותו עם מדגם, שוב, פאנל אינטרנטי, עם 1,000 משיבים, המשכנו אותו כל מספר חודשים, דגמנו עוד פעם את אותה אוכלוסייה, ועשינו את זה כבר לאורך תקופה של השנתיים, לאורך הפנדמיה. ומה אנחנו רואים פה? אז אנחנו רואים, כאשר אנחנו מסתכלים על החלק הירוק, שזה החוסן האישי, אנחנו רואים, אמרתי לכם שבהתחלה הייתה איזושהי ירידה, אבל אנשים שימרו את רמת החוסן האישי, ואז הייתה ירידה מאוד מאוד משמעותית, כשהבינו שהדבר הזה לא נגמר, והוא ממשיך, ולא אחרי שבמאי חשבנו, הנה, השתחררנו, אפשר היה עוד פעם לחזור לתפקוד, והנה הגיע סגר שני וסגר שלישי, אנחנו רואים שהרמה ירדה בצורה מאוד מאוד משמעותית, וגם כשאנחנו רואים איזושהי רמה של עלייה עם הזמן, עדיין היא ברמה הרבה יותר נמוכה בינואר 22, ביחס למה שהיה בחודש מאי, וגם ביחס למה שראינו במרץ. כשאנחנו מסתכלים לעומת זאת על החוסן הקהילתי, זה הפס האדום, או החוסן הלאומי או החברתי, הפס השחור, אנחנו רואים עליות וירידות. אחד מהאלמנטים שאנחנו יכולים למשל לראות ברמה של העלייה, זה מבצע החיסונים. אבל גם מבצע החיסונים יחזב באיזשהו שלב, כשראינו שלמרות החיסון, הנה צריך חיסון שני, צריך חיסון שלישי וכדומה. אבל המעניין הוא שהמגמות של החוסן החברתי שונות מהחוסן האישי, וזה אומר שאנחנו צריכים את זה לנצל כדי באמת לסייע לאוכלוסייה. הטייק הום מסג' השני זה הקשר בין מה שאנחנו מאמינים ומה שאנחנו מסיקים, והרבה מאוד קובעי מדיניות שלנו בטוחים שהם יודעים בדיוק מה הם הדברים הנכונים, לבין הצורך לחפש evidence base. אז בואו נראה מה הממצאים מהמחקרים מראים לנו. השאלה הראשונה, ממה אנחנו מפחדים? דיבר קודם מורן, החשש מהנגיף, מקבלי ההחלטות היו בטוחים שמה שמפחיד את הציבור זה החשש מהמחלה, מהמוות וכו'. אנחנו בדקנו כמה וכמה גורמי איום, ומה שראינו, ואתם רואים את זה, שזה קונסיסטנטי לאורך כל המגיפה, האיום המרכזי בחברה הישראלית זה האיום הפוליטי. גם עדיין במאי 21, ואתם עוד מעט תראו גם מה זה היה בינואר 22, אז זה הגורם הראשון. החשש מאי היציבות הפוליטית הפחיד הרבה יותר מאשר הנגיף. אחריו זה החשש שאנחנו רואים פה בירוק, החשש הכלכלי, אובדן היציבות הכלכלית. האלמנט של הבריאות היה רק שלישי, במאי אנחנו רואים עלייה של האיום הביטחוני, זה היה מבצע שומר חומות, אז אנחנו יכולים להבין למה פתאום זה עלה. כשאנחנו מסתכלים ובודקים את זה בינואר 22, ופה אני ממש מראה לכם בהשוואה גם לאוכלוסייה היהודית מול האוכלוסייה הערבית, עדיין אנחנו רואים שמה שמפחיד את הציבור זה לא הנגיף, להפך, הנגיף הוא האיום הנמוך ביותר מבין כל מה שמצאנו פה. האיום הראשון בקרב שתי האוכלוסיות זה האלימות בחברה הישראלית. האיום השני בחשיבותו אצל או בעוצמתו בקרב האוכלוסייה היהודית זה האיום הפוליטי, והוא גם משמעותי בקרב האוכלוסייה הערבית. אצל שתי האוכלוסיות, כמו שאתם רואים, הנושא של האיום הבריאותי הוא כבר ממש לא זה שמטריד, לא מהווה איזשהו איום שמאוד מאיים על האוכלוסייה. אלמנט אחר זה מי הם קבוצות ה-risk community, מי הם הקבוצות שהן יותר מועדות לסיכון. היינו חושבים שזו האוכלוסייה המבוגרת, כי תמיד אומרים, ובצדק, שהנגיף יכול להשפיע עליהם בצורה הרבה יותר משמעותית. מה שאנחנו רואים מהנתונים,
שזה לא מה שמצטייר. דווקא האוכלוסייה הצעירה יחסית, הבני 31 עד 40, אלה שיש להם ילדים במסגרות החינוכיות, ולאו דווקא היו בתי ספר פעילים, או רק מלמידה מרחוק, אלה שיש להם סכנה של חוסר יציבות כלכלית. ראינו קודם ממה האוכלוסייה מפחדת. ודווקא האוכלוסייה המבוגרת של 60 פלוס, רמת החוסן שלהם גבוהה יותר, ורמת המדדים השליליים של תחושות סכנה או סימפטומים של דיכאון וכולי, הם היו אלה שהרגישו, עברנו את פרעו, נעבור גם את זה, ברמת החוסן שלהם הייתה בצורה ברורה ומובהקת הרבה יותר גבוהה. הבדלים בין המינים. אנחנו רגילים, אני חושבת, בהרבה מאוד תחומי מחקר לראות הבדלים בין נשים וגברים, זה מאוד מאוד בולט ומובהק לגבי הסוגיות של גם תחושות סכנה, גם סימפטומים של דיכאון וחרדה, הרבה יותר גבוהים בקרב הנשים ביחס לגברים, והחוסן נמוך יותר אצל הנשים ביחס לגברים. אי אפשר להתעלם מכך שיכול להיות שיש פה איזשהו בייס של דיווח, שיכול להיות שגברים זה משהו שפחות מקובל להגיד כן אני חרד או כן אני מרגיש חוסר חוסן, אבל אני מוכרחה להגיד שלאורך הספרות, לא רק במחקרים שלנו, אנחנו רואים שהתופעה הזאת בהחלט בולטת. אלמנט אחר שרצינו לבדוק זה לגבי הסטודנטים, האם הם כמו האוכלוסייה בעלי רמת חוסן יותר מהאוכלוסייה או פחות. קצת הפתיע אותנו לגלות שרמת החוסן של הסטודנטים נמוכה יותר בהשוואה לממוצע של האוכלוסייה, רמת החרדה שלהם והסימפטומים של הדיכאון דווקא שם גבוהים יותר ביחס לממוצע של האוכלוסייה, וזה משהו שכולנו כאן כנציגי הפקולטה ונציגי האוניברסיטה צריכים בהחלט לקחת בחשבון. אני רוצה ללכת לתובנה אחרת של מה זה הציבור, או מה הציבור מייצג מבחינת מקבלי ההחלטות וכולי. ראינו שהרבה מאוד, ואנחנו שומעים את זה אפילו עכשיו לאחרונה, שהציבור הוא מאוד מאתגר. הציבור, מורן אמר בנימה של ציניות, הקונפורמיזם של הישראלים, כאילו שהישראלים הם מוגדרים ככאלה שהם בלתי ניתנים לשליטה ובלתי ניתנים באמת לשיתוף פעולה פורה וכו', ואפילו מתייחסים אליהם כבעיה. אתם זוכרים את ההלוויות ההמוניות של החרדים, ולא רק של הרב קניבסקי, אלא באמת בשלבים מוקדמים יותר, שאמרו הנה זה המחולל, אי אפשר לשלוט בציבור הישראלי. אני דוגלת ועל סמך המחקרים, ואני תכף יראה לכם את זה, שאם אנחנו נתייחס לציבור לא כחלק מהבעיה, אלא כחלק אינטגרלי מהפתרון, ונשלב אותו במדיניות שאנחנו קובעים, אנחנו נשיג הרבה יותר דברים. אז לדוגמה, אני רוצה לקחת את האוכלוסייה של החרדים. במסגרת המחקר ניסינו גם ספציפית לדגום מה קורה במסגרת החברה החרדית, וכאן עשינו את זה לא על סמך פאנל אינטרנטי, כי קשה יותר דרך הפאנל האינטרנטי להגיע באמת לשום מדגם יותר מייצג. מה שראינו, ואני מראה לכם רק חלק ככה מהדברים, ראינו שהתפיסה של החרדים את עצמם זה שהם אוכלוסייה מאוד מאוד משתפת פעולה וקונפורמיסטית, אבל אתם רואים שיותר מ-70% מאמינים ברמה בינונית או עד גבוהה וגבוהה מאוד, שיש סתירה בין ההנחיות של בריאות הציבור לבין המצוות שהם מתבקשים, שהם חלק מהנורמה היומיומית והפעילות הנורמית, כמו למשל להתפלל בצוותא. ויותר מזה, אתם רואים שאחוז מאוד גבוה מאמין ששמירת המצוות שומרת מפני מחלה. כשאנחנו מסתכלים על סוגיית האמון, מה שאנחנו רואים שרמת האמון ברבנים הרבה יותר גבוהה משמעותית מאשר האמון במשרד הבריאות. ואם אנחנו לוקחים את הדברים האלה גם יחד, אנחנו יכולים להבין מדוע כשאנחנו מנסים לתפור חליפה אחת לכל האוכלוסייה במדינת ישראל, בלי להתייחס לצרכים של אוכלוסייה של מיעוטים, של אוכלוסייה של חרדים, של אוכלוסיות של צעירים מול מבוגרים, זה לא יכול לעבוד, וזה מסביר לנו את התופעה שהם נתפסים כלא ממושמעים ולא משתפי פעולה. פשוט הלכנו לזה בדרך שהיא לגמרי לגמרי לא אופטימלית. כשאנחנו שאלנו את הציבור, באמת במגזרים השונים,
מה יסייע לשיתוף פעולה שלהם? אז מורן אמר לנו חלק מהדברים, למשל סיוע בתמריץ כספי וכולי. אנחנו ראינו שהדברים שהכי פחות משפיעים זה האיום הזה של האכיפה. כל הזמן דיברו, אכיפה של המשטרה וכולי. אכיפה לדברי הציבור זה לא משהו שהוא גבוה בסדר עדיפות שלהם, או זה ישפיע על ההיענות. לעומת זאת, אם נעביר את המסר שאם אנחנו נשמר את ההנחיות הללו, אנחנו נשמר את הבריאות שלנו, אבל יותר מזה, אנחנו נשמר את הבריאות של אלה שאנחנו אוהבים. לא נתנתק מסבא וסבתא, אבל בואו נשמור על סבא וסבתא, אולי למשל נשב בחוץ, ולא בתוך בית האבות וכו'. אלה אלמנטים שהיו צריכים לבוא כחלק אינטגרלי מההסברה. האלמנט האחרון שאני רוצה לגעת בו, זה הקשר בין החוסן לבין ההתנהגות. כי כביכול אנחנו יכולים לחשוב שחוסן זה רק תחושה, זה בוודאי, אנחנו הרי שופטים את זה לפי התפיסה של הדיווחים של האנשים, אבל בואו נראה את הקשר בין ההתנהגות לבין תפיסת חוסן. אז אנחנו יכולים לראות פה, בהתייחס לסוגיה של החשש מחיסונים, או הפוך, ההיענות למבצעי החיסונים השונים, אנחנו רואים שאלה שדיווחו על רמת חוסן הרבה יותר גבוהה, הם הסכימו להתחסן במסגרת שלושת החיסונים, במידה קצת יותר נמוכה, זה אלה שהסכימו לשני חיסונים, זאת אומרת, הם כבר הסכימו בהתחלה לחיסונים, אבל כבר לא הסכימו ללכת להתחסן בפעם השלישית, ברמת החוסן הנמוכה ביותר, שאנחנו רואים את אלה שלא הסכימו להתחסן כלל. אז אנחנו יכולים לראות פה את הקשר. גם כשעשינו path analysis ורצינו לראות מהם הגורמים שמנבאים גם את החשש מחיסונים וגם את ההסכמה, את הווקסין אפטק, אנחנו יכולים לראות שבין הגורמים שיצאו מובהקים, החוסן הלאומי יצא המשמעותי ביותר ביחס לגורמים האחרים. אז שוב אנחנו רואים פה את הקשר בין התחושה לבין ההתנהגות. אני רוצה לסכם את התובנות הללו, אסמך המחקרים הללו, ולהדגיש שמאחר והנגיף לא מכיר בגבולות, לא גבולות גיאוגרפיים ולא גבולות בין מדע לבין ניהול מצבי חירום או קביעת מדיניות וכולי, לא בין המקצועות השונים וכולי, זה גם משהו שאנחנו צריכים לקדם, לנסות כאקדמיה להשפיע הרבה יותר על תהליכי קבלת ההחלטות, זה יהיה ווין ווין, זה יהיה כמובן הקשר בין הדיסציפלינות השונות, אבל גם זה יוביל להיענות הרבה יותר טובה ויכולת מענה לאיום שהוא משפיע על כולנו. אז תודה רבה.